סירקל דנס, התעוררי, wake up, מהמקורות. אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז המעגל, הקצב הוא ולס, 3/4. ימין בסיכול, 3, להתקדם בשמאל, 3. להסתובב ימינה, מסיימים כשכתף ימין למרכז המעגל, צעדה תימנית לאחור בשמאל. סיכולים, בימין, 2-3, ובשמאל, 2-3, חצי סיבוב ימין פנימה, חצי סיבוב שמאל החוצה, התחלה. ימין, להתקדם בשמאל, 3/4 סיבוב ימינה, צעדה תימנית. בימין, מצד לצד, ופנימה, 2-3, החוצה, 2-3. ואנחנו שוב עם הפנים למרכז המעגל, חלק שני. דרוך שייף פסיעה, דרוך שייף פסיעה, עושים מעגל וחוזרים עם הפנים למרכז המעגל. בלנס, 2-3, פתח שהייה, סגור. שמאל, אותו דבר, 1-2-3, בלנס, 2-3, פתח שהייה, סגור. נכנסים פנימה. דרוך שייף, דרוך שייף, 5-6, צעד תימני לאחור, פנימה בשמאל, 3. עצירה, פנייה החוצה ושהייה 3, ושוב פנימה 2-3, נסיגה לאחור, סליחה, ושוב פנימה 2-3, בנסיגה לאחור אנחנו מסתובבים ימינה 2-3, וצעד תימני 3, וכל החלק חוזר, אני אחזור על זה עוד פעם. 1-2-3-4-5-6, עצידה 2-3, 1 וסגור. 1-2-3-4-5-6, הצידה 2-3-1 וסגור. דרוך שייף, דרוך שייף, 5-6, אחורה 2-3, פנימה 2-3, החוצה ופנימה, וסיבוב 2-3, וצד תימני לאחור, והתחלה, סיכול והתקדמות. התעוררי, בבקשה. נערי מהעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי ואת הלחמי קרבה אל נפשי אוי גאלה נערי מהעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי ואת הלחמי קרבה אל נפשי אוי גאלה שם עליי